אדוני אחד שם אחד, תודה לך אדוני לנתון לומר, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. חזק וברוך. תזכורים פה. אנחנו בהלכות תשובה, פרק ב' הלכה ד'. אומר הרמב״ם, מדרכי התשובה להיות השווא צועק תמיד בפני השם, בבכי ובתחנונים, ועושה צדקה כפי כוחו, ומתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. הוא משנה שמו, כלומר אני אחר, ואיני אותו האיש שעשה אותן המעשים. הוא משנה מעשיו כולם לטובה ולדרך הישר, וגולה ממקומו, שגלות מחפרת עוון, מפני שגורמת לו להיכנע, להיות ענב ושפל רוח. כלומר, אדם חוזר בתשובה, זה לא רק לבוא לסליחות, להגיד וידוי ולגמור, אלא הוא צריך שעשיית התשובה שהוא עושה היא תתבטא ברמה אמיתית אצלו. זאת אומרת שכל הזמן ליבו יהיה נוקפו על כל הדברים האלה שהוא עשה. טוב שאנחנו בבחינת אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, זה כבר נהיה כמין מחזוריות קבועה כזו. אבל הרמב"ם אומר, אדם שהוא בעל תשובה, שהוא באמת חוזר בתשובה, זה צריך לבוא לידי ביטוי אצלו כל הזמן. שהוא צריך לצעוק לפני השם, להתחנן על זה. כתוב גם באריזה, ובן איש חי גם מעריך בזה, שאדם שהוא מתוודה בכל שנה, גם על העבירות שהוא חטא בהם בשנים קודמות, שהוא לא חזר לשם שוב פעם, צריך להמשיך להתוודות עליהם כל הזמן. זאת אומרת, העניין הזה של השיבה בתשובה, לא, חזרתי לתשובה, עברתי יום כיפור אחד, נגמר, זהו, עכשיו אני ממשיך הלאה. לא, כל הזמן צריך לחזור על אותו דבר, ועושה צדקה כפי כוחו. שימו לב שהרמב״ם מתמקד פה בעניין של עשיית צדקה, כפי שהגמרא אומרת במסכת ראש השנה. ארבעה דברים עיקריים את גזר דינו של האדם, אחד מהם זה עשיית הצדקה. ומתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. אדם בטבעו, דבר שהוא שנה בו כבר פעם אחת, אז היצר בקלות מחזיר אותו לאותה נקודה, לאותו מעשה. לכן הוא צריך להתרחק מהדבר הזה, הוא משנה שמו. משנה שמו לא כוונתו שאדם עושה שינוי השם, אלא הכוונה שאנשים שידברו עליו, שם שנותנים לו אהבה, ואנשים יגידו, זה בן אדם אחר. זה לא אותו אחד שאתה הכרת. על ידי התשובה שהוא עושה, הוא ממש משתנה לגמרי. כלומר, אני אחר ואיני אותו האיש. אדם אחר לגמרי. ועוד הוא אומר שגולה ממקומו. גולה ממקומו בימינו לא מצוי. בזמנם היו עושים, האדמו"רים היו באירופה עושים גלויות, הולכים ממקום למקום. אבל בזמננו אדם לא יכול לגלות ממקומו. יגלה ממקומו, יחשבו שהוא איזה אדם בעייתי. אבל פירושו של דבר שאדם צריך כל הזמן לגרום לעצמו מה הגלות עושה? הגלות מורידה לאדם את הגאווה שלו. אדם במקומו מוכר, ידוע, כשאדם גולה למקום, יכול להיות שיהיה מי שיהיה, הולך לאיזה מושב או לאיזה יישוב או עיר אחרת, נכנס להתפלל, אין אתה, עוד אחד. זה שלושה דברים, הגמרא אומרת, מורידים את השם של האדם, אחד מהם זה גלות. אז זאת אומרת שעל ידי זה לא מתייחסים אליו בצורה אחרת, ואז האדם שובר את הגאווה שלו ומשפיע עליו. עם אלה צריך למצוא דרכים אחרות, חלופות, לעניין הזה של הגלות, שבו האדם נלחם במידת הגאווה שלו, נהג בענווה, זה גם אחד מדרכי התשובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך בעלי תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה.